יאללה, מסיבה! עם הבלונים המיוחדים של בנצ'ה בלונס. חברו את הצינור למשאבה ולחצו. קבלו 40 בלוני מסיבה מנופחים קשורים ועם סרט. ב-40 שניות! זה בלון לשנייה! הילד גאון. לכל בלון מחובר סרט ותוכלו למלא אותם אפילו בהליום. 40 בלונים ב-40 שניות. מושלם לכל סוג של מסיבה. נפחו בלונים ללא מאמץ. בלוני המסיבה של בנצ'ה בלונס.